שלום, שמי יניר מרציאנו, אני בוגר תואר שני במנהל עסקים בהתמחות בשיווק, בוגר תואר שני בייעוץ ארגוני. בעברי שימשתי כסמנכ"ל שיווק ומנהל פיתוח עסקי בחברות פרטיות וציבוריות. כיום פתחתי חברת יועצים. שיווק מודרני הינו שיווק שלוקח מחשבון התייחסות לספציפיקציה של הלקוח, לצרכים המשתנים שלו. השיווק חייב להיות שיווק מפולח. אנחנו חייבים להכיר את הלקוח שלנו טוב יותר. ואיך עושים את זה? בליווי נכון, בליווי חכם, במיפוי הצרכים של הלקוח. צריך לדעת לפנות ללקוח, לרגש, לצרכים, להבין בדיוק מה הוא רוצה מאיתנו. נכון ששיווק, היום הוא שיווק גרילה, הוא שיווק ברשתות חברתיות, הוא ביצירת מועדון לקוחות מפולח, הוא במועדון נאמנות, אבל מעבר לזה חייבת יצירתיות, חייב ליווי, ואת זה אנחנו יודעים לספק לכם. מעבר לכך, חברה שלנו מספקת שירותים בייעוץ ארגוני, מליווי מנהלים עד הערכת עובדים, פיתוח צוות. החברה שלנו מתמחה ביצירת אסטרטגיה וטקטיקה. קשרו עוד היום לקבוע פגישה ללא מחויבות.